1952, בקריית ביאליק נולד תינוק לבית משפחת ירדני. כולם קראו לו אורי, אך אביו שאול, שהיה מורה ומפקח ארצי ללשון, מודיע קבל עם ועדה כי יש לקרוא לילד בשמו. אורי, מלשון מורי. כבר בגיל קטן נחשף אורי לטכנולוגיות מתקדמות בתחום התקשורת. כשהיה בן 6, הדודה מאמריקה שולחת לאורי מצלמה חדשה ומשוכללת. וכשהיה בן 7, מקבלת משפחת ירדני את הטלפון הראשון שלה. מה שהביא את אורי להמציא את הסמארטפון הראשון בהיסטוריה. בגיל 8 כבר ביצע את המופע האור-קולי הראשון, כאשר הביא לחיטתו טייפ ריקורדר, עליו השמיע לכולם את השיר הזוכה בפסטיבל הזמר. מספרים כי על מנת שיהיה זה מופע אור-קולי אמיתי, כי בא והדליק אורי את הפלורסנטים בכיתה. במשך ימי נעוריו, אהב אורי לשמוע תסקיטי מתח והתאהב ברדיו. כבר בגיל 16 השתתף בתוכנית אשר הנחה דן כנר. תודה לאורי ירדני שהיה הראשון לזהות את תסקיטי המתח. ובשעות הפנויות עמל על תסריטים במכונת הכתיבה. בערבים ארגנה המשפחה ערב הקרנת שקופיות לשכנים. כולם היו מרותקים. באותה תקופה יצר אורי את הסרטים הראשונים שלו על מצלמת 8 מילימטר. לעתים גילה אחרי שבועיים של המתנה לפיתוח הסרטים כי שכח להסיר את מכסה העדשה. זה קורה לרבים. בגיל 17 הקים את י' בית הפקות, החברה הראשונה שלו. ובגיל 18 התגייס לגלי צהל. בתחנה הצבאית יצר אורי תסקיטי מתח ואימה. היה חבר בצוות מתיחות טלפוניות ששיגעה את המדינה. ואף זכה בפרס רשות השידור, הראשון שהוענק אי פעם לתוכנית רדיו. בתקליטיית גלי צהל הוא פגש חיילת צעירה בשם אירית, שהייתה פורצת דרך בתחומה. החיילת היחידה אי פעם שהצטלמה ליד עץ. לימים, אורי ואירית מתחתנים בקריית ביאליק, על רקע מופע אור קולי שהפעיל מי אם לא, החתן. ב-1975, בן 23 בלבד, הקים אורי את חברת אורפן, אשר יזמה תערוכות והפיקה תוכניות אור קוליות עוד לפני עידן הוידאו. כבר מהשלב הראשון רואה אורי בחזונו חברה משפחתית. אירית מגויסת למשימה, לימים גם קרן וליאור ילדיהם הצטרפו לחברה. במהלך השנים אורי מקדים שוב ושוב את הטכנולוגיה, הוא ממציא ומשלב מכשירים מופלאים, שובר שיאים ביצירתיות, ומעניק חוויה בידורית שלא הייתה מוכרת בעולם. ב-1984 הוא מוציא לאור את הביטאון מולטימדיה, עוד לפני שמישהו הכיר את המילה מולטימדיה. אורי היה הראשון לזהות את המילה מולטימדיה. כעבור שנה מקבל אורי פרס הפקה עולמי וזוכה במקום הראשון מטעם האיגוד הבינלאומי לתעשיית התקשורת האור-קולית. על היכולת המתמדת והיצירתיות יוצאת הדופן ויכולת הפקה של תוכניות אור-קוליות. אורי היה הראשון לזהות את האור, את הקול, את השמש, את הירח. דן, די. בסוף שנות ה-80, אורי היה הראשון בעולם שהציג יכולת אינטראקטיבית באולמות הבידור. בהמשך הדרך הצטרף התלת מימד, מופעי הלייזרים המוכרים לכולנו, חוויות מתחת למים, וכמובן הפלטפורמה הראשונה מסוגה בעולם לכיסאות נעים בזמן הסרט, שפותחה על ידי עמוס, אחיו של אורי. ב-1999 מקים אורי את האטרקציה של ביתן ישראל באורלנדו. האטרקציה שואבת אליה 15 מיליון מבקרים, וזוכה בפרס מטעם הארגון הבינלאומי לאטרקציות נוסעיות. אורי ממשיך להקים מעליות זמן ברחבי העולם, חוויות בלתי נשכחות לילדים, נוער ומבוגרים, ומשנת 2001 מתמקד בבתי קולנוע המציגים תוכניות חינוכיות ובידוריות. ועוד, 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 ועוד. ועוד. למעלה מ-550 פרויקטים שונים ברחבי העולם מכניסים צבע, שמחה ולא מעט תבונה למיליוני צופים מרותקים. סליחה. אך מעל הכל, אורי נשאר אורי. מכריו יספרו על אדם טוב לב ונדיב, עם כישרון בלתי נדלה, חדשנות שלא מפסיקה להפתיע, וחריצות ראויה להערצה. מאז המצלמה הראשונה, ועד למאות בתי הקולנוע שהקים, מפזר אורי סביבו ובכל העולם קסם אמיתי. קסם שמשמח בני אדם. קסם שיוצר משפחה לתפארת. קסם שרק ילד נצחי כמו אורי יכול ליצור. אורי, המשפחה, החברים והאנשים האוהבים אותך, מאחלים לך מזל טוב. ומאחלים לעצמם לפחות עוד 60 שנה של קסם בחברתך. ערב בא, ערב בא.
יפה, יפה. היה מצוין.